שלום לכולם, אנחנו במועד חורף 2018, פרק מילולי מספר 1, שאלה מספר 7. אנחנו מגיעים לשאלות של הבנה והעסקה, ולכן קודם כל נקרא את השאלה. איזה מין האפשרויות הבאות אינה הסבר, בסדר מודגש, אינה הסבר לפער במספר הנושאים שבין שתי הנסיעות? אבל יש שצריך למצוא קודם כל מה לא מסביר, זאת אומרת שכל התשובות יסבירו, איזשהו פער בין שתי הנסיעות. אז בואו נראה. כשאתה תרצה ביום שני שעבר על אוטובוס בקו 24, היא שמה לב שמלבדה היו באוטובוס רק עוד שני נוסעים. כשעלתה על אוטובוס בקו זה השבוע, בעצם שבוע אחד קדימה, הוא המלא בנוסעים עד אפס מקום. יש לנו בעצם פער. שבוע שעבר, נרשום עצמנו. שבוע שעבר, בסך הכל היו שלושה נוסעים, שבעצם תרצה ועוד שניים, והשבוע הוא היה מפוצץ. איזה מן האפשרות טובות לא הסביר את הפער שיש לנו בין שבוע שעבר להשבוע? סייר שחשוב לנו גם להיות אקטיביים ולרשום לעצמנו כל מיני דברים או להדגיש, כדי שלא כבר נחזור ונקרא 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 את הטקסט. אז בואו נראה. השבוע בוטל קו 25 שמסלולו עבר בין השעה בתחנות שקו 24 עוצר בהן. זה יכול להסביר. כי אם שבוע שעבר היה את הקו הזה, הוא בעצם עובר באותן תחנות כמו 24, אז יכול להיות שהנוסעים בעצם מתפזרים בין שני הקווים. אם השבוע ביטלו אותו, אז זה הגיוני שקו 24 יהיה יותר מלא. התשובה אחת היא מסבירה, ולכן נעשה X על תשובה מספר אחת, מצליח מה לא מסביר. בשבוע שעבר התקיים בעיר פסטיבל הזמר, ולקראתו באו לעיר תיירים רבים. אז אם שבוע שעבר התקיים פסטיבל בעיר הזמר, דווקא אני אצפה שבקו שבוע שעבר יהיו יותר אנשים לעומת השבוע. אז זה לא מסביר לי למה השבוע יש לנו יותר אנשים. לכן תשובה 2 היא כנראה תשובה שהכי מתאימה לנו, בואו שניה נסתכל על שאר התשובות. 3. בשבוע שעבר עלתה תרצה לאוטובוס בשעה 1 בצהריים, והשבוע ב-5. יכול להיות שבעצם ב-5 הקו יותר עמוס לעומת 2, אז זה יכול להסביר את הפער. ותשובה מספר 4. השבוע עלתה תרצה לאוטובוס בתחנה אחרת מהתחנה שעלתה בה בשבוע שעבר. זה גם יכול להסביר, כי יכול להיות שבעצם בתחנה שעולה בה עכשיו, הרי יש הרבה יותר אנשים, כי הם עלו בתחנה אחת לפני זה לעומת מקודם. אז גם זה מסביר את הפער בין כמות הנוסעים באוטובוס, ואני אוכל לסמן את תשובה מספר 2.